צופים יקרים, נמצא איתנו אורח חשוב ומיוחד מאוד, יוסף קרדונר, זמר, מלחין, משורר, שבאמת נדיר לפגוש. אני מרגיש שכאילו פגשתי, אני מעריץ לו שנים, פגשתי איזה כוכב שהסכים לבוא לתוכנית שלי, אבל הוא בקושי מסכים לדבר על עצמו, הוא רוצה שנדבר על דברים הרבה יותר עמוקים. אז הוא יתחיל משיר המעלות. אני זוכר אותו שיר מעלות שכל הארץ שרה, זה הלחן שלו, הוא כתב אותו. בבקשה. שיר למעלות, אשא עיניי אל ההרים, אוי מאין יבוא עזרי, עזרי מעם השם, עושה שמיים וארץ, אל יתן למות רגליך, אל ינום שומרך. הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל, השם שומרך, השם צילך, על יד ימינך. יומם השמש לא יככה וירח בלילה, השם ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך, השם ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. שיר למעלות, אשא עיניי אל ההרים, אוי מאין יבוא עזרי, עזרי מעם השם, שמיים וארץ, אל יתן למות רגליך, אל ינום שומרך. הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל, השם שומרך, השם צילך, על יד ימינך. יומם השמש לא יככה וירח בלילה, השם ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך, השם ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. נה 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 שומר ישראל, השם שומרך, השם צילך, על יד ימינך. יומם השמש לא יככה וירח בלילה, השם ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך, השם ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. השם ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. יוסף קרדונר, תודה רבה שהסכמת לבוא, ושהסכמת לשיר לנו את השיר הנפלא הזה, שאני שואל את עצמי לפעמים, איך מורידים כזה ניגון? אתה יודע, מה, היה איזה מצב רוח מיוחד, זה אחרי התבודדות קרה, מה, שיר למעלות הזה שפרץ לכל העולם, נכנס ללבבות, כמו חץ, תהילים, פתאום אנשים התחילו לשיר תהילים, אני זוכר, אז לא היה כבר מקובל, אנשים שרו תהילים ככה, אתה יודע. סוד הניגון, מתי הוא ירד? אתה יכול לספר ככה, את הלידת הניגון הזה?
בערך לפני 15-16 שנה בערך, חזרתי בתשובה, בעזרת השם יתברך. לפני זה, כל החיים שלי היה, בערך מגיל 13, כל החיים שלי היה נגינה ושירה. הייתם להקה כזאת, ונגן או לבד? נגן בחבורות זמר, ובלהקות צבאיות הגעתי, וניגנתי עם הזמר עוזי חיטמן, וכל החיים שלי, החברים שלי הכירו אותי רק בתור מתי סוף סוף יהיה ממנו משהו. כן, זה כל החיים שלי, כל החברים שלי הכירו אותי ככה, וזה כל ה... מאיזה גיל אתה מנגן? בערך בגיל 13 בערך. גיטרה? גיטרה, פסנתר, כן. פסנתר גם? כן. ובעזרת השם בערך בגיל 24, התגלגל איכשהו שזכיתי לעשות בתשובה. והייתי מוכן בשביל הקדוש ברוך הוא, הייתי מוכן, זה לא היה שאלה אצלי, לעזוב את הכל, לשים את הכל בצד. זה בכלל לא היה לי ניסיון בכלל. זה היה ברור מאליו שיש דברים יותר גבוהים מלשיר, מלנגן, מאיזה קריירה. היה ברור אצלי שהתורה והמצוות ולעבוד את השם זה דבר הרבה יותר גדול. אבל כנראה, יכול להיות שהשם הראה לי שאצלו לא מפסידים שום דבר. הוא נתן לי כזה שיר, נתן לי מתנה כזה שיר, שלפני זה תמיד העריכו אותי, ואמרו, איזה יופי, איזה כישרון, איזה מיוחד. אבל נתן לי כזה שיר, שזה... זה בא על ההתחלה השיר הזה? זה בא בתקופה הראשונה שאני התחלתי. תקופה ראשונה ממש? פתאום הגיע הניגון הזה? כן. זה היה אחרי התבודדות. רבנו הקדוש, רבי נחמן מברסלב אומר שאחד הדברים שיהודי צריך לעשות, שני דברים שהוא יזיר בעיקר, הרבה דברים צריך לעשות, אבל יש שני דברים שכל יהודי צריך לעשות. הדגיש לחייב לעשות. אחד זה לימוד הפוסקים, כל יום שלמוד פוסקים. ודבר שני, שיתבודד כל יום, לפרש שיחתו בשפה שלו, לדבר עם השם יתברך, מתי נזכה להתקרב לעבודתך באמת, מתי נזכה באמת להתקרב אליך, לעשות רצונך, זה שני דברים שרבנו הזהיר. זו הייתה תקופה שהייתי הולך כל יום לשדה, לפעמים בלילה, לפעמים ביום, אחרי תפילת שחרית. ואיזה יום אחרי ההתבודדות, זה היה בבוקר אחרי תפילת שחרית, אחרי התבודדות, אני נוסע הביתה לבית, ובדרך שאני באוטו, פתאום מלווה אותי התחלה של הניגון הזה. התחלה של הניגון הזה. שיר למעלות, לא מלאים, רק את המנגינה. הטון הזה, שיר למעלות. ומלווה, והרגשה כל כך טובה, משהו לא רגיל. הרגשה מיוחדת כזאת, הרגשה, משהו טוב מלווה אותי. ואני מרגיש שיש פה משהו, שיש לי פה איזה משהו, איזה אוצר יש לי ואני לא יודע מה. כן, יש פה איזה משהו. וממש חיכיתי להגיע הביתה. זו הייתה תקופה שאחרי התפילה הייתי לוקח את הגיטרה ונגן איזה חצי שעה בבוקר. אחרי תפילת שחרית, אחרי התבודדות, וממש ככה לקחתי את הגיטרה וניסיתי ללכת בהתחלה לאשרי יושבי ביתך, ראיתי שזה מאוד ארוך, וזה נראה לי יום מאוד קשה להלחין את זה. דפדפתי בסידור. עכשיו אתה אומר, אשרי יושבי ביתך. אשרי יושבי ביתך. זה ככה, בהתחלה. לא, אמרת לא. אמרתי, זה ארוך מדי, נראה לי שאני לא אצטרך לסגור את השיר הזה, מאוד ארוך. הבנתי. דפדפתי בסידור, הגעתי לשיר למעלות. אז אמרתי, שיר למעלות. אחרי זה חשבתי ללכת נמוך, אשא עיניי אליי. אמרתי לו, לא לרדת. לא לרדת, זה נמוך. בעלייה. תעלה. תעלה. ניסיתי לעלות, אשא עיניי אליי. אז רציתי כזה, והמשכתי עם זה, תוך כמה דקות, לא יודע, 5 דקות, הכל היה כבר סגור. כל המזמור היה סגור. בערך 5 דקות. הוליד את עצמו כזה. משפט מוזיקלי הוליד. הסתדר לי, כסדר שמעיה. ההתחלה היה לי כבר משמיים. אבל לי נתנו לעשות את ההשתדלות, את ההשתדלות נתנו לי לעשות, כשאני עשיתי לבד את ההשתדלות, אבל זה תוך כמה דקות, זה יסתדר כמו ממש בצורה מושלמת. ואז... והרגשת גם על פי תגובות אחרי זה, שזה, פה יש ניגון סביבך כזה... רציתי לציין שבאמת אחרי שהלחנתי את זה, לא הרגשתי שזה משהו מיוחד, חוץ מזה שהרגשתי שאת ההתחלה שזה היה משהו, אבל היה 9 שירים, אבל כשהקלטתי באולפן את 9 שירים... הוא בלט. אז ראיתי ממש שיש פה משהו, יש פה איזה אוצר כזה. וכן, אני ראיתי התגובות של אנשים, זה לא היה מה שהיה לפני זה. לפני זה היה אתה כישרוני, אתה מיוחד. פה אנשים בכו, אנשים התרגשו, אנשים שהיו בהתחלה מאוד חברים שהיו נגדי מאוד, ורצו להריב איתי שאני אחזור חזרה לדרך. שלא תחזור בתשובה. כן, אז אמא שלי שלחה להם את הקסטה למשפחה, וכולם בכו. זה פייס אותם, כמו שאמרת, וכולם בכו והתרגשו, זה משהו, זה לא... הוא עזר לך לחזור בתשובה גם, כאילו, השיר. וראיתי, השם הראה לי שאצלי אף אחד לא מפסיד. השם הראה לי, אצלי אתה לא תפסיד כלום, הפוך, אתה תרוויח פי אלפים תרוויח יותר. מקודם זה רק עניין של רושם, זה משהו יפה, זה מרשים, זה מיוחד, זה כישרוני. אבל פה זה היה משהו שזה פשוט עושה שלום, זה בוכה, זה מתרגשים, זה תקווה, אין מה לתאר ולשאר. תגיד, איך שהתקרבת מיד, אני מבין שמיד קיבלת על עצמך את ההנהגה של רבי נחמן. נכון? איך פגשת את ליקוטי מוהר"ן? כמו הניגון הראשון הזה,
איך פגשת את רבנו? איך התאהבת ברבנו? סיפור האהבה הזה. אז היה לי מזל שייתא דשמיא, שזה שהחזיר אותי בתשובה, קראו לו רבי יצחק אזולאי, שהוא בעצם רדף אחריי, כאילו מה זה רדף? לפגוש אותי ולהיפגש איתי. נתן לי את הספר הזה מסילת ישרים. הוא גם מוזיקאי. כן, מוזיקאי, הייתי להקה צבאית, להקת פיקוד צפון, הייתי ביחד. הוא היה איתך ביחד, כן. פיקוד צפון, הוא חזר בתשובה והתחזק, והוא נפגש איתי, הוא נפגש עם הרבה אנשים, לקרב אותם. אחד מהם אז הוא נפגש איתי. אז נתן לי ספר מסילת ישרים, וזה נתן לי את ההבחנה בין האמת לשקר, בין האור לחושך. מסילת ישרים. לראות מה התכלית. לא תכלית. אני תמיד חיפשתי בתקופה הזאת חיפשתי את ההיסטוריה של עם ישראל, לפני 60 שנה, 70 שנה, אצל, הלח"י. אבל שמה, זה נדבר לתכלית של הנשמה מהנצח, מהכיסא הכבוד, ולאן היא חוזרת. ראיתי פתאום את ההיסטוריה שלנו כל המסע הגדול. כן, שזה בעצם לא לפני 70 שנה, 70 שנה זה התחיל, זה התחיל מכיסא הכבוד, וזה ראיתי את האור, אבל באמת מפה ולראות שאני יכול לעשות משהו, זה עדיין לא היה מרחק. אז רבי נחמן היה חיבור? אז הוא הפנה אותי לרבי ארז משה דורון. אז היה ארגון להבה, היום ארגון לב הדברים. ואז באתי לשיעור שלו בפתח תקווה, הגעתי בפתח תקווה, ומיד כבר חיכה לי עם תיקייה, עם כל מיני חוברות שהוא הוציא. ושם ראיתי כל מיני חוברות, וראיתי עניין של התבודדות. מיד היה לי ברור, שראיתי שם את העניין של התבודדות, שאדם ישב לבד, וידבר עם הקדוש ברוך הוא, ויפרש שיחתו, ויתפלל אליו. מיד ראיתי שזה הרבי שלה. אז אחרי זה שאמרתי את זה לזה שקירב אותי, רבי יצחק אזולאי, אמרתי לו שאני רוצה ברסלב, הוא אומר לי, מה? זה הכי קשה. זה הכי קשה. זה כמו כולם. מה אתה צריך צרות? זה כמו כולם, צריך ללמוד, צריך להתפלל, ויש גם עבודה מאוד קשה של ההתבודדות, ולעבוד על המידות, ולעבוד על התאוות, וזה, אתה יודע, זה הכי קשה, אני רוצה להחזיר אותי. אמרתי לו, לא, זה לא מעניין אותי, זה הרבי שלי, זה היה לי ברור. לא יודע, קשה, לא קשה, זה הבית שלי. זה היה לי ברור מאוד. ומה זה המנהיג שלך בעצם? הוא מנהיג אותנו, מנהיג אותך ממרחק גדול מאוד, אבל דרך ליקוטי מוהר"ן בעצם, נכון? זאת אומרת, המוחים שלו שם נמצאים ומלמדים וממשיכים להעיר בכולנו. כן, התלמידים שלו בדור הזה, ודאי. כשמדברים על מנהיג, אתה יודע, זה מזכיר לי, אתה יודע, יש משפט שאומרים, פני הדור כפני הכלב. אז שמעתי פירוש על זה, שלמה פני הדור כפני הכלב? בגלל המנהיגים, מה זה כפני הכלב בעצם? כלב שיש לו בעל הבית, אתה יודע, לפעמים הוא רץ קדימה. אז אם מישהו מהצד נראה שהכלב מוביל, כן? את הבעל הבית ולא ההפך, כן? רואים הוא רץ קדימה. אבל שים לב, הכלב מדי פעם מסתכל אחורה, לראות לאן הבעל הבית הולך. ואז הוא הולך לאן שהבעל הבית הולך. אז שמעתי פירוש שפני הדור כפני הכלב זה שגם המנהיגים של היום, כל הזמן מסתכלים אחורה לראות מה הציבור רוצה, כאילו מה הרייטינג אומר. אתה יודע, ואז הם מסתדרים, אין להם אג'נדה באמת שלהם אמיתית. אין חזון, אין כיוון. הם מסתכלים אחורה לראות לאן כולם רוצים. כולם אמרו ללכת לשם, הולכים לשם, העיקר שאני אשאר על הכיסא. וזה מזכיר לי סיפור, למשל, על שני חתולים, שלא הפסיקו לריב. שלא הצליחו להשכין שלום ביניהם. כל חתיכת עוף שזרקו שם בחצר מאיזה דירה, נפלו, שרטו, נשכו, אי אפשר, יום אחד זרקו עוף שלם לשם, אל תשאל מה שהיה, שניהם שוכבים, שרוטים, העוף כולו מתגולל באפר, לא יכולים ליהנות לא מהעוף, שניהם פצועים, מה לעשות, מדברים ביניהם, מה יהיה בינינו, לא מסתדרים לבד. אמר אחד לשני, אומר לו, אתה יודע, אנחנו רוצים למצוא לנו מנהיג. אומר לו, מה? הוא אומר, איזה שופט צדק, מנהיג כזה, שינהיג אותנו, אנחנו חתולים. אומר לו, מה, אתה מכיר מישהו ראוי שינהיג אותה? הוא אומר, יש איזה כלב, כמה חצרות מפה, משהו דוברמן עם תעודות. שמעתי שופט צדק, ישר גם, הוא לא עושה סתם דברים, הוא גם לא אגרסיבי, הכל הוא מסביר מה שהוא עושה, הכל זה. אומר לו, מה אתה אומר? הוא אומר, משהו אינטליגנטי כזה, אתה יודע, משהו. אומר לו, מה, הוא יסכים, אולי למשל העוף הזה, הוא יחלק אותו בינינו, מה אתה אומר? הוא אומר, בוא נבדוק, בוא נלך אליו, נראה, אולי יחלק בינינו את העוף. קחו את העוף השלם הזה ככה, ובדשא ככה גררו אותו עד לחצר של המנהיג, הדוברמן האינטליגנטי. באו, הביאו את זה לפניו, אמרו לו, אולי אתה מוכן לחלק, אומר להם, תשמעו, האמת אני צמחוני, אני לא כל כך אוהב עוף וזה, אבל אם כבר באתם וטרחתם, אז אני רק אפתח את הפה, תשימו אותו בפנים,
ואני אגיד לכוון אתכם, בדיוק באמצע אני אחתוך לכם אותו חצי, ותהיו, תפסיקו לריב. תודה רבה, תפסו את העוף, שם לו בתוך הפה, אמר להם ימינה, שמאלה, ימינה, נותן נגיסה, נחצה עוף לשניים, רואים חלק אחד קצת יותר גדול מהחלק. אומר להם, סליחה, טעיתי, טעות כלב, אתה יודע, קורה שטועים, אני רק אתקן את זה והכל יהיה בסדר. נתן ביס באופק יותר גדול קצת, שיהיה בגודל של הקטן, אומר רק אני אתקן. אין ברירה, אני לא אוהב, אני צמחוני, אבל אני... נתן נגיסה, הופה, נהיה יותר קטן מזה. אומר להם, ממש לא יודע מה קורה ליום, כנראה חם, המזגן לא עובד. נתן נגיסה מזה, נהיה יותר קטן מזה. אמר להם, שנייה, חייב לתקן, אפשר ככה להוציא כזה. או נגיסה מפה, ונגיסה מפה, ונגיסה מפה, ונגיסה מפה. בסוף נשארו שתי חתיכות קטנות. אמר להם, תגידו לי, על כאלה שתי חתיכות קטנות כדאי לריב. נאכל הכל וזהו, ולא תריבו, ויהיה לכם שלום ביניכם. אז באמת, מנהיג אמיתי, כנראה שרק בשירים שלך בינתיים יש. נכון, יש לך שיר על מנהיג אמיתי, לא? אתה יכול לשיר לנו את השיר הזה? השיר. צריך אולי לציין שהשיר הזה, שהמילים שלו, כתבתי בעזרת השם, מתוך הספרים של ליקוטי מוהר"ן, ליקוטי תפילות, העניין שהשם ישלח לנו מנהיג אמיתי, מנהיג רחמן, שצריך לדעת להתנהג עם הרחמנות. רבנו הקדוש אומר שצריך לדעת איך להתנהג עם הרחמנות. איך להתנהג? איך להתנהג עם הרחמנות. זאת אומרת, איך לנהוג עם הרחמנות? זאת אומרת, מה זה רחמנות? לא כל אחד יודע מה זה באמת רחמנות. זה כאן, למשל, תן דוגמה. רבנו נותן דוגמה על תינוק. אי אפשר לתת לו מאכל של בן אדם גדול. הוא לא יוכל, לא יקל את זה, הוא לא יכול להקל את זה. תינוק, תניק צריך לתת לו דווקא חלב. ככה רבנו אומר. אז כאילו לדבר עם בן אדם אחר להבנה שלו, אחרת זה בלי רחמנות. אתה מתחזר אליו, אתה נותן לו משהו שהוא לא יכול להקל. בדיוק. וזה רבנו אומר שזה רק משה רבנו, מנהיג כזה רחמן, זה רק משה רבנו. אז זו תכונה של המנהיג האמיתי. יש עוד דבר שהרבנו אומר בתורה ח' בחלק השני, שכשמתקרבים למנהיג אמיתי, שיש לו בחינת רוח הקודש, בחינת רוח נבואה, היום אין רוח נבואה. אבל אף על פי כן בכל מנהיג אמיתי יש לו בחינת רוח נבואה, אחרת למה הוא זכה להיות מנהיג? אז כשמתקרבים למנהיג הזה, לצדיק האמיתי, שיש לו את הרוח, בחינת רוח הקודש, בחינת רוח נבואה, על איזה האמונה שלנו מתתקנת בשלמות. מתתקנת. כן, ולהפך חס ושלום, מתקרבים למנהיג של שקר, יש מנהיגים... מטיל גם בנו את הארץ של הספק הזה, אתה כל הזמן... כן, שמנהיג לא אמיתי, שאין לו אמונה בשלמות. שמנהיג כזה שהוא לא יכול להנהיג אפילו את עצמו. יש כאלה הרבה מנהיגים שאפילו לעצמם לא יודעים לתת להם מה לעשות במנהיגים אחרים. לא יכולים לעזור לך באמת. מתקרבים עליהם. אז הדבר הזה גורם שיהיה לנו כל מיני אמונות כוזביות. אמונות של שקר, אמונות של טעויות. יש כל מיני שמאמינים. בגלל שאי אפשר, אין דבר אמיתי להאמין בו, אז נוצרות, מתפתחות כל מיני אמונות שקריות. כי חייבים להאמין במשהו. אז אם אין לך את הדבר האמיתי, אתה מתחיל לפתח משהו להיאחז בו. כביכול, נכון? זו הכוונה. לכן רבנו הזהיר מאוד שנזכה, הזהיר את התלמיד שלו, רבי נתן, שיזהיר מאוד שצריך לחפש את הצדיק האמיתי, את המנהיג האמיתי, יש לו בחינת רוח, יש לו את האמונה בשלמות, שעל זה יתקן אצלנו האמונה בשלמות, שלא להאמין סתם דברים שקריים. אז המנהיג האמיתי. שלח לנו מנהיג אמיתי, שלח לנו מנהיג רחמן, שלח לנו רועה נאמן, שיוכל לנהוג אותנו ברחמים כמו משה רבינו. na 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 na. ריבונו של עולם ברחמך הרבים ובחסדיך הנפלאים תקרבנו, קרבנו, אוי אבא תקרבנו למנהיג אמיתי, ונזכה על ידי זה לאמונה אמיתית בהשתלמות. בוא ישלח לנו
מנהיג אמיתי, שלח לנו מנהיג רחמן, שלח לנו רועה נאמן, שיוכל לנהוג אותנו ברחמים כמו משה רבינו. תצילנו, תצילנו ממנהיגים של שקר שנקראים נביאי שקר, וננצל על ידי זה מאמונות כוזיות. אוי שלח לנו מנהיג אמיתי, שלח לנו מנהיג רחמן, אוי שלח לנו רועה נאמן, שיוכל לנהוג אותנו ברחמים כמו משה רבינו. אוי שלח לנו מנהיג אמיתי, שלח לנו מנהיג רחמן, שלח לנו רועה נאמן, שיוכל לנהוג אותנו ברחמים כמו משה רבינו. אוי, שיוכל לנהוג אותנו ברחמים כמו משה רבינו. אז מה בעצם יהיה? כי יבוא הגואל, יבוא המשיח, יבוא המנהיג האמיתי הזה. ומה יקרה לנו בעצם בעקבות זה שמשיח יתחיל לדבר, יתחיל להשיח? מה יקרה לאדם? איך אתה רואה את הדברים? איך נשתדרג? כל העולם עסוק במלחמות, בשיגונות, כמו גן ילדים גדול. הוא יעשה פה סדר? באיזה אופן? קודם כל כתוב שמשיח, כתוב רבנו הקדוש אמר, שמשיח יכבוש את כל העולם בלי יריית כדור נפץ אחת. בלי כדור אחד יכבוש. כל המלחמות שהוא יעשה, כל ה... זה יהיו מלחמות לגמרי לא גשמיות, בלי כדורים, בלי אכזריות, בדיבורים הכל. זה יהיה בתפילה. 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 הוא ילמד אנשים להתפלל או יתפלל עלינו? הוא גם מתפלל, הוא גם ילמד את האנשים איך להתפלל. הוא ילמד את סוד התפילה, עד שאתה לא מתפלל על זה, זה לא יכול לקרות, כאילו? הוא ילמד איך להתפלל 18 בלי שום מחשבה זרה. כן. תפילה נקייה. בלי שום מחשבה זרה. הוא יחזיר לאנשים את חשיבות התפילה, הם יבינו אנשים כמה זה חשוב, כמה אי אפשר לזוז בלי תפילה בעצם. זה מה שיקרה, מתוך זה אנחנו לא נחשוב על שום דבר אחר, שנבין שיש דבר כזה יקר. גם כן, יכול להיות, נמי יכול להיות. וגם כן ילמד אותנו את העניין של השמחה, העניין של השמחה, כמה חשוב השמחה, כמה חשוב את הריקודים, השמחה. את הערך, בעצם יחזיר לנו את הערך של הדברים האלה, שמחה, תפילה, ומתוך שנבין עד כמה זה חשוב, אז נשתנה. זאת אומרת, אנחנו לא משתנים, כי אנחנו לא מבינים עד כמה זה חשוב בעצם. לא יודעים את הכוח של את הכוח של זה. חסר לנו הבנה בעצם. האמונה, כן. הוא ישכנע אותנו ויסביר לנו, פתאום נבין, כאילו מיליונים יבינו פתאום בעצם. זה יהיה מהפכה בעצם. עומק ההבנה, כאילו שלה. וככה יכבוש את העולם, על ידי התפילות, על ידי בלי ירייה אחת. בלי שום ירייה אחת. באמת, כתוב באמת, מה נפקא בשבילנו? שאם העיקר הכלי זין של המשיח זה התפילה, מה זה קשור לכל אחד ואחד מאיתנו? שבאמת זה עיקר הכלי זין לנצח, זה כלי נשק לנצח את כל המלחמות. גם האישיות של האדם. האישיות של כל בן אדם, אם זה בגשמיות יש לו מלחמות, אם יש לו מלחמות ברוחניות שהוא רוצה להתקדם עוד השם. אז התחבולות, רוב התחבולות, לא יודעים, לא תמיד מה התחבולה, ולא יודעים אם זה יצליח, ואיפה אפשר להשיג את אבל התפילה זה עיקר הכלי נשק לנצח את כל המלחמות, גם ברוחניות, גם בגשמיות. היא גורמת גם לאדם בעצם להגדיר מה הוא באמת רוצה ולמה הוא נחשף. גם... עוד יהיה את אמונתך בפי, נכון? כשאדם מדבר את הדברים, אז נכנס לו ללב, מתחזק באמונה על ידי התפילה. נכון?
אז אתה אומר, פשוט אנשים יעברו, יעזבו את הנשק, יעזבו את הרעיון הזה שאפשר להשיג משהו בכוח, שאפשר להכריח משהו. כאילו, עזבו את הדבר הזה, יצאו מהסרט הרע הזה, יעברו לסרט של תפילה לגמרי, וככה לכבוש את העולם בלי ירייה אחת. אתה כתבת שיר כזה, לא? חיברתי על זה. אז אולי נשמע את השיר הזה ממך. בסדר, בעזרת השם. בעזרת השם. חיברתי את זה משלושה קטעים. חלק אחד זה קשור בשיחה של רבנו אמר, שהמשיח יכבוש את העולם בלי ירייה אחת. וחלק השני זה מליקוטי מוהר"ן. עיקר כלי זינו של משיח הוא התפילה. יש איזה חיזיון שהרב בנדר, נכון? כן. מי כתב את החיזיון הזה? מי ראה? היה תלמיד של רבנו, תלמיד רבי שמואל אייזיק. תלמיד מקובל, תלמיד צדיק מאוד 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 גדול, נסגר. והוא ראה חזיונות, ראה דברים בעקיץ, חלומות בעקיץ. אז רבי לוי יצחק בנדר באמת, זכר צדיק לברכה. כתב את החיזיון הזה? לא, הוא ראה באומן, בפנקס, רשומים 5 חזיונות שרבי שמואל אייזיק ראה. אחד מהם קשור לתורה הזאת. שהוא נכנס לאיזה ארמון, פתאום יש שלג נוראי, שערה, והוא הולך בשלג, נלחם בשלג, פתאום מתגלה אליו ארמון כזה, מפואר, הוא נכנס מלא חדרים, נכנס מחדר לחדר, הוא רואה חדרו של משיח, היכלו של משיח, חדר אחד, נכנס פנימה, והוא רואה את משיח עומד וחוגר חרבות. יושב, חגור בחרבות, רביע בחרבות. זאת אומרת, אם לא היה יכול להבין שהמשיח יכבוש את העולם בחרבות גם, אבל הלכו פרשו לו את למי הוא הלך שיפרש לו? כן, אז רבנו פירש לו, לא? כן, קודם כל הוא ראה, זה מראה נפלא, שאין לתאר את החן של המראה הזה של המשיח, יושב חגור עם חרבות, הוא ככה היה נפעם מהמראה הזה, אבל המשיח אמר לו, עם החרבות האלה, אני הולך לכבוש את כל העולם. הוא אמר לו, לך לרבא שלך, הוא ייתן לך פירוש על מה שאתה ראית. מה זה החרבות האלה? מה זה החרבות האלה? ואז באמת הוא הלך, נכנס לרבנו, ורבנו בלי שישאל אותו, בלי שכלום. רבנו התחיל להגיד תורה ב' בליקוטי מוהר"ן. אמר מה שאומר, עיקר כלי זינו, עיקר כלי נשק של משיח, הוא התפילה. זה התפילה. ומשם הוא יכבוש את כל המלחמות. זה החרבות שראה. זה החרבות שהוא ראה, החרבות האלה שהוא ראה, זה התפילה. עם זה הוא ינצח, עם זה הוא יכבוש את כל העולם. אז בוא נשמע את השיר הזה. בעזרת השם. משיח יכבוש את כל העולם בלי ירייה אחת, בלי ירייה אחת, כי עיקר כלי זינו של משיח הוא התפילה, כי עיקר כלי זינו של משיח הוא התפילה. טה-נה-ניי, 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 טי-די-די-די-די-די. משיח יכבוש את כל העולם בלי ירייה אחת, בלי ירייה אחת, כי עיקר כלי זינו של משיח הוא התפילה, כי עיקר כלי זינו של משיח הוא התפילה. על כן מי שרוצה לזכות לקדושת ישראל באמת צריך להרבות בתפילות ובקשות ושיחות, לא לבין קונות
זין לנצח המלחמה, כי זה עיקר זין לנצח המלחמה. בלי ירייה אחת, בלי ירייה אחת, לה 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 לה, בלי ירייה אחת, בלי ירייה אחת. משיח יכבוש את כל העולם בלי ירייה אחת. הרב קרדונר, אני לא יודע איך להודות לך, אבל אתה יודע, יש לנו עוד קצת זמן. אם אני בוחר בין לדבר או לשיר, אני מעדיף שתשאיר לנו עוד שיר אחד. כי פשוט אין לנו עוד הזדמנות רבות להיפגש. והייתי שמח אם היית אפשר להזמין אצלך שיר? וטהר ליבנו. ככה טהר ליבנו לפני סוף התוכנית. שיר שאני מאוד קשור אליו. קרב אותי מאוד השיר הזה. שיר ביחד את זה, בעזרת השם. וטהר ליבנו לעובדך באמת, להנחילנו השם אלוקינו באהבה וברצון. שבת קודשך וינוחו בם כל ישראל, מקדשי שמך. די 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 השם אלוקינו באהבה וברצון. שבת קודשך וינוחו בם כל ישראל, מקדשי שמך. אלף אלפי תודות. תודה לשם יתברך. תודה לשם יתברך. שימחת אותנו מאוד מאוד. בעזרת השם יתברך. עוד בקרוב. בעזרת השם יתברך. שיר למעלות, אשא עיניי אל ההרים, אוי מאין יבוא עזרי.